לפחות קסם אחד ביום, יום מספר 95. ברוכים הבאים לבלוג שלי שבו אני נותנת כלים מעולמות הטטיילינג, התפתחות אישית וכל מה שעוזר לנו לשדרג ולשפר את החיים שלנו ולהפוך אותם לשמחים, מאושרים וקלים יותר. היום אני רוצה לדבר איתכם על אחריות. כן, המושג הזה, אחריות, שלפעמים הוא נתפס בינינו כל כך כבד, ולפעמים הוא כל כך, אימא'לה, צריך לקחת אחריות על דברים. ואני רוצה רגע לשים פה קצת פרופורציות אולי לגבי האחריות, כי למה האחריות נתפסת בינינו כמשהו כבד, משהו קשה, משהו שצריך לסחוב? כי יכול להיות שבילדות בלבלנו אחריות עם אשמה, זאת אומרת שתמיד כשהיו אומרים לנו תיקח אחריות, היו מפעילים עלינו איזושהי אשמה, ואז אנחנו בלבלנו בין המושגים ולכן זה כבד, כי להחזיק אשמה זה מאוד מאוד כבד. ואחריות היא לא אשמה, זה שני דברים שונים, אבל לפעמים בתת המודע שלנו הם מבולבלים ביניהם, אוקיי? ואז אנחנו חווים אותם כמשהו שהוא כאילו אותו דבר, או אחד קשור בשני, וזה לא, אוקיי? חשוב להפריד בין אחריות לבין אשמה. זה דבר ראשון. דבר השני, יכול להיות שבחיים שלנו אנחנו לקחנו יותר אחריות ממה שהיינו צריכים. זאת אומרת, לקחנו אחריות על כל מיני אנשים אחרים שלא היינו אמורים לקחת אחריות. לפעמים יש את זה בקשר של הורים וילדים, כאשר הקשר הוא קצת הפוך, כן? שההורה הוא יותר כמו ילד, והילד הוא צריך לקחת את האחריות של ההורה על עצמו. יש לזה כל מיני סיבות, כל מקרה לגופו, כן? יש כל מיני מצבים כאלה בחיים, ואז הילד הזה חי כל החיים שלו עם התחושה הזאת שהאחריות עליו, שהוא זה שצריך לסחוב אנשים אחרים עליו. ואז כשהוא פוגש בעצם באתגרים האלה, הוא מבין שעכשיו זה הזמן שלו בעצם לשחרר מעצמו את האחריות שהיא לא שלו, ולאפשר לאחרים לקחת את האחריות על עצמם. וזה לפעמים יכול להיות ממש מאתגר, אוקיי? זה לפעמים יכול להפגיש אותנו עם כל מיני מקומות שקצת מאתגרים, קצת לא כל כך נוחים שם. וזה מקום מעניין להסתכל עליו. האם אנחנו, או איפה אנחנו, לוקחים אחריות שהיא לא שלנו על עצמנו. כי זה יוצר כבדות ודיסוננס משמעותיים. כי בעצם אנחנו לוקחים על עצמנו משהו שמלכתחילה לא היינו אמורים לקחת. אנחנו סוחבים, אנחנו מנסים לעזור, להציל שם דברים, ובפועל זה בכלל לא אחריות שלנו. אנחנו רק צריכים לשחרר את זה לצד השני, לקחת את האחריות. ומה שקורה הרבה פעמים, שיש אנשים שכשאנחנו לוקחים עליהם אחריות, הם לא לוקחים אחריות על עצמם. ואז הם באיזשהו מקום כמו, אפשר להגיד, אולי נתלים עלינו, או שאנחנו צריכים לסחוב אותם כדי בעצם שהם יוכלו, כי אכפת לנו מהם, אנחנו רוצים שהם ימשיכו ככה להתקדם ולעשות דברים, ואז אנחנו בעצם לוקחים אותם על עצמנו. אז ככה אני מזמינה אתכם להסתכל באיזה מקום אתם, אם בכלל, לוקחים אחריות שהיא לא שלכם על עצמכם. כן? האם יש מקומות כאלה בחיים שלכם? ולראות איך אתם יכולים להרפות מהמקום הזה. המקום הזה של לסחוב אחריות של מישהו אחר שהיא לא שלנו, עלינו, זה שוקל המון. זה כמו לסחוב איזה הר געש על הכתפיים שלנו. וזה מה זה לא זה. זה לא אמור להיות ככה. אנחנו תכלס אמורים לקחת אחריות על עצמנו, ואולי על הילדים שלנו כשהם ממש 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 צעירים. בשלב מסוים גם התפקיד שלנו כהורים ללמד את הילדים לקחת אחריות על עצמם. ואחריות שלהם על עצמם, כן? את האחריות טוב, לא משנה, הסתבכתי עם המילים, אבל הבנתם, נכון? כי המקום הזה, איך זה בא לידי ביטוי? זה יכול להיות לפעמים המקום הזה שכהורה אנחנו דורשים מהילד, מבקשים ממנו, תעשה שיעורי בית, תעשה את זה, תעשה את זה, תעשה את זה, ואז הוא לא עושה. ואז זה יוצר כל מיני ריבים, כל מיני חיכוכים, ולמה וזה. ובפועל, אם משחררים את האחריות הזאת שלנו, על זה שהוא יכין או יעשה את הדברים, ונותנים לו את האחריות, עכשיו כמובן, שוב פעם, בגיל הסביר, ברור שלא לילדים מאוד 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 צעירים, ילדים צעירים אפשר לתת להם את האחריות שהם יכולים לעמוד בה, כן? על עצמם, שוב פעם, על עצמם, לא אחריות על אחרים. וממש לתת להם לקחת את האחריות הזאת.
וזה מפתח יכולות מדהימות. זה עושה דברים מופלאים לתהליכי התבגרות שלהם, להם כאנשים, וגם לנו, המקום הזה של לשחרר, עושה וואו. אז לפחות קסם אחד ביום, קחו רק אחריות שאתם צריכים לקחת, לא מעבר. וגם לא פחות מזה, כן? גם לא צריך להפיל את האחריות שיש לנו על דברים על מישהו אחר. אז שיהיה לנו שבוע מופלא והרבה קסמים ביום, או לפחות אחד.